שלום לכולם, אני עמית, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, והיום נדבר על המטלאב לייב אדיטור. הלייב אדיטור מספק דרך חדשה לעבוד במטלאב. דרכו נקבל כלים לספר סיפור עם הקוד שלנו, ובכך להקל עלינו ועל שותפינו לקוד, בהבנת העבודה שעשינו. הלייב אדיטור מאפשר לי ליצור מחברת שמשלבת טקסט, תמונות, קוד, ואפילו אפשר להזין פה משוואות לבפנים מסוג לייטקס. נוכל לבחור לשים את התוצאות וההמחשות שלנו לצד הקוד, או בתוך הקוד, או להסתיר את הקוד ולהציג רק את התוצאות שקיבלנו מהרצת הקוד כמסמך רגיל. ניתן לחלק את הסקריפט לפסקאות, כמו שאנחנו רואים כרגע, ולעבוד על כל פסקה באופן עצמאי. כך נוכל להתמקד במשימה אחת כל פעם. החלוקה הזו תהפוך את הקוד שלנו לקרי יותר וברור יותר. את הלייב סקריפט נוכל לשתף עם כל אחד, גם עם אלה שאין להם מטלאב, ולפרסם אותו כמסמך PDF, Word, HTML ולייטקס. בנוסף, אם משתפים עם משתמשים אחרים של מטלאב את המסמך כסקריפט, כדאי להשתמש בלייב קונטרולס, שהם כלים נהדרים להפנות את תשומת הלב לפרמטרים חשובים. כך כל השותפים לקוד יוכלו למנף את הידע שלהם ולשפר את התוצאות. הלייב אדיטור עוזר לנו לשפר את כתיבת הקוד שלנו באופן אוטומטי, ומייעל את העבודה שלנו בעזרת השלמה אוטומטית. ההשלמה תוכל לספק לנו רמזים במהלך הכתיבה ולהציע את המשתנים המתאימים או אופציות מתאימות שהגיוניות וקשורות לקוד שאנחנו כותבים. כתיבת הקוד דרך ה-Live Editor היא כתיבה אינטראקטיבית. נוכל לחקור את הפונקציות שלנו ולהבין בבירור יותר מה יש לנו בקוד. כלים אינטראקטיביים כאלה מייצרים קוד באופן אוטומטי על מנת שנוכל לשמור את ההתאמות שעשינו. הלייב אדיטור מאפשר לי לשלב קוד, תוצאות וטקסט מעוצב כדי לספר סיפור על העבודה שלי. כל הפונקציות שקיימות בתוכו, כמו הקונטרול והטאסק, יכולות לעזור לי לכתיבת קוד מהירה ואפקטיבית יותר. וכמובן שיש גם את האפשרות לשתף את העבודה שלנו עם משתמשים אחרים בקלות ובמגוון פלטפורמות. בגרסת 2019B, נוספו ה-Live Editor Tasks, שהן אפליקציות שנוכל להוסיף ל-Live Script שלנו על מנת לבצע סט פעולות ספציפיות. נוכל להשתמש בטאסקס האלה על מנת לחקור באופן אינטראקטיבי פרמטרים שנועדו לבצע עיבוד מקדים לדאטה שלנו. ה-Live Editor Tasks מאפשר לי לבצע מספר פעולות במקום אחד, חוסך לי זמן ומבטל את הצורך בכתיבת הקוד. אז בואו נראה דוגמה לשימוש של ה-Live Tasks. נתחיל בטעינת המידע שלנו, וקטור שמכיל דאטה מעורב, דאטה חסר. כבר מהמבט הראשוני אנחנו רואים שיש לנו פה ערכי נאן שגורמים לחוסרים במידע בתוך הגרף, אז בואו נמלא קודם כל את המידע החסר. בוחרים בדאטה שלנו, fill missing, ואפשר לשנות את השיטות השונות שלפיהן נוסיף את הערכים החסרים, את האינטרפולציה שנרצה לבצע. נעבור להסרת ערכים חריגים. אנחנו יכולים להסתכל על הגרף ולראות מי הם האוטליירים בנקודות הכתומות. הדבר הבא הוא החלקת המידע. אם נסתכל טוב על הגרף, אנחנו יכולים לראות שהקו הכחול הכהה מתאר לנו את המידע המוחלק, ואילו הקו הכחול הבהיר מתאר לנו את המידע המקורי. הערכים המוחלקים יישמרו כמשתנה שנקרא Smooth Data, ונוכל להשתמש בו לצורך ניתוח נוסף. בשיתוף הסקריפט, נוכל לשלוט באופן שבו המשימה מוצגת. האם היא תוצג רק כפקדים? רק כקוד או שניהם. ונוכל כמובן גם להחליף את המשימה בקוד אוטומטי. היינו מעוניינים למצוא גם את נקודות המינימום והמקסימום של המידע, וכדי להכניס משימה חדשה נוכל לבחור במשימה מסרגל הכלים, או להקליד את שם המשימה בשורת הפקודה. נבחר את הדאטה מהשלב הקודם, Smooth Data, ונחפש את המינימום והמקסימום. נשים לב שכל אינטראקציה עם הפאנל גורמת לטעינה מחודשת של הקוד באופן אוטומטי. ביטול כפתור האוטורן יאפשר לנו לשנות מספר פקדים במקביל ולהריץ את השינויים ביחד באופן אוטומטי לאחר שנסיים. בנוסף ל-Live Editor Tasks יש את ה-Live Editor Controls. אלו הם פקדים שנועדו לשלוט במשתנים שלנו בצורה אינטראקטיבית. ניקח סקריפט רגיל שמציג לנו גובה כפונקציה של משקל עבור נשים וגברים. נוכל לראות תחילה כי טוענים את המידע, לאחר מכן מסדרים אותו,
מגדירים ערכי סף, סוג הקבוצה, נשים או גברים, ושיש לנו פונקציה שתחזיר לנו את אותו מידע בתצוגה גרפית. בואו נריץ פעם אחת. קיבלנו גרף שמסמל לנו את נקודות ההתפלגות, שאנחנו רואים שאף אחד מהנשים לא מעוברות את 66 אינצ'ים ו-150 פאונד. בואו ננסה להזין משתנים אחרים כדי לנסות לעבור את ערכי הסף. עכשיו אנחנו יכולים לראות שינוי בסימון הנקודות. אבל אנחנו מעוניינים לדגום מגוון של ערכי סף או קבוצות שונות כמו נשים וגברים, ולכן נרצה להמיר את הקוד ל-LiveScript ולחסוך לנו כל פעם לעשות את האיטרציה של הרצה ושינוי ערכי הסף. נפתח את הפונקציה שלנו ונבחר להמיר אותה ל-LiveScript. עלינו לעשות כמה שינויים, אבל שימו לב שאם זוהי הפונקציה בסקריפט המקורי, כל החלוקה של הפונקציה וההערות שהכנסנו עברו באופן אוטומטי לפורמט של ה-LiveScript כמו שאנחנו מכירים. בואו נעדכן אותה כדי שנוכל להריץ אותה. כל שנותר הוא להכניס כמה שינויים. נוכל להפוך את הקוד לאינטראקטיבי בעזרת פקדי הקונטרול. נמיר את ערכי הסף לנומריק סליידר, כך שנוכל לשלוט על הערכים שמתקבלים. עכשיו ננסה להריץ את הקוד. נראה שעם כל שינוי, הגרף שלנו יופיע בצורה שונה, וקיבלנו LiveScript אינטראקטיבי ודינמי שקל יותר להשתמש בו באופן רציף. נוכל להציג אותו ללא שיתוף הקוד, כך שנקבל אפליקציה דינמית ואינטראקטיבית עבור המשתמשים. לסיכום, ראינו שה-Live Editor מקנה לי סביבה יחידה לעבודה, ומאפשר לי לצפות בתוצאות ובניתוח גרפי באופן מיידי לצד הקוד. אנחנו נוכל לשפר את הקוד שלנו בעזרת tasks וקונטרול, ולהפוך את הקוד שלנו לסיפור מלא בשימוש בטקסט, לינקים ותמונות. יש לנו אפשרות גם לשתף בקלות את העבודה שלנו כלפי חוץ. אז יש כמה משאבים נוספים שהייתי רוצה שתכירו. דבר ראשון זה הדוקומנטציה של MATLAB. אם אתם עוד לא מכירים, באתר של MATWORKS אפשר להגיע לדוקומנטציה של MATLAB, והנה שלושה לינקים שמתארים פעולות שאפשר לעשות דרך ה-LiveScript, אז אני רק רוצה להציג לכם אותם. אז הדבר הראשון זה ממש סקירה מלאה על עבודה בתוך ה-LiveScript, עם כל מיני אופציות להתקדם הלאה ולבדוק דברים שלא דיברנו עליהם היום. הדבר השני זה לגבי ה-Tasks, והלינק השלישי מדבר על עבודה עם ה-Controls. הלינק הרביעי מתייחס ל-release notes של ה-Live Editor, שזה בעצם כל מיני עדכונים שעברו בין הגרסאות, אז אפשר למצוא את העדכונים האלה לגבי כל הרחבה או כל טולבוקס שקיים במטלאב. לפי הגרסאות שהוא מופיע, אז אפשר באמת לראות שיש פה כל מיני שינויים ותיקונים שנעשו במהלך העדכוני גרסה, זה משהו שחשוב שתכירו. חשוב לי שתיקחו איתכם את העובדה שהעבודה דרך ה-Live Editor הופכת את כתיבת הקוד לקלה יותר, היא מאפשרת לנו לבנות את הקוד באופן אינטראקטיבי, דינמי, מהיר וקל יותר על ידי שימוש ב-Live Editor's Tasks ו-Control, ושיתוף של העבודה שלנו קל יותר ומתאפשר למספר פורמטים מבלי צורך לערב טולבוקסים נוספים. אז תודה רבה שהקשבתם, ואם יש לכם איזה שהם שאלות, אז האימייל שלי מופיע פה על המסך ואתם מוזמנים לפנות אליי תמיד.